אז הוא הציע ניסויים. עכשיו רק נשאר לארגן את החתונה. והתיק הגדול מכולם, ניהול מוזמנים. עם בלי בול תוכלו להתחיל את החתונה עם חיוך. היום כשכל העולם ואחותו מחוברים לאינטרנט ואף אחד כבר לא פותח את תיבת הדואר, לבלי בול דרך מקורית ויעילה להזמין את כל האורחים לחתונה. אספנו את טובי המעצבים לעצב לנו הזמנות. חיברנו את ההזמנות למערכת ניהול מוזמנים. ויש לכם שילוב מנצח. בלי כאבי ראש, בלי טלפונים, בלי לרשום מאות כתובות על מעטפות, בלי בול. פשוט לשלוח בפייסבוק או במייל, בקלות וביעילות, והפתיעו את האורחים בהזמנה מקורית. מה עם סבא וסבתא, אתם שואלים? ניתן גם להדפיס את ההזמנות על נייר. לא מצאתם את ההזמנה המושלמת עבורכם? נשמח לעצב לכם הזמנה באופן אישי.